הבתים האלה בסכנת התמוטטות. עוד גשם אחד או שניים ויקרה פה אסון. לו לפחות הייתם משפצים או מתקנים את הבתים שלכם, אז אולי מהנדס העיר היה נותן לכם להישאר פה עוד כמה שנים. היוני הפקח סרבסקי. תיקונים עולים כסף. למה העירייה לא משלמת על חשבונה? בירושלים, וואלה, במו עיניי ראיתי שהעירייה משלמת עבור התיקונים חינם. הבתים שלכם ולעירייה אין תקציב. אז אנחנו אשמים? הוא זה הרמס היפויה, שוח מאיב ומתיו, נחשו! לא עכשיו, לא עכשיו! לא שיו! לא, לא! מר סרבסקי, אנחנו באמת לא אשמים. אשמים או לא אשמים, בשבוע הבא תדברו עם הבולדוזרים. אתם לא יהודים, אתם. ממזרים! וואי, ממזרים! אתם, אין לכם לב, אתם. אני רק ממלא את חובתי. לא ניתן, וואלה, נשבור לכם את הראש! זה לא יעזור לכם, יש לי כאן הפרצלציה של השטח. למה אמר פרצלציה? אנחנו לא יהודים, אנחנו? תלך תעשה לך פרצלציה על התחת שלך. סימנטו, אני מבקש ממך, בלי אלימות. בוא, שום מה שכסף לא. בלי אלימות, אני מבקש ממך. מה היה כתוב שם? זה לא יעזור לכם, סימנטו. הבתים האלה מיועדים להריסה. הריסה? יועדים. זה בידה טובה, זה הריסה עוד יותר טוב. אין לי מה לדבר עם טיפוסים כמוך. ככה לא מדברים עם המוכתר. מסדר לו איזה אשפוז כזה? בלי אלימות, בבקשה, אתם תסתבכו עם המשטרה. המשטרה אצלי פה. זה זרוק אותי מפה זה? אני מחלק ביפות הרשיונות, לא העירייה. בראבו קזה, כל הכבוד, כל הכבוד, נשבור להם את הרבים. כולכם לבית הסוהר. מר סרבסקי, אל תתרגז, מר סרבסקי. מר סימנטוב, בלי עצבים בבקשה. אנחנו נעשה אספה ואנחנו נגמור את הכל בשקט ובשלום. מר פלדמן, צוות האיך גורנישט הלף. אדון גורנישט, פה לא מדברים יידיש. שמוקולובסקי. אל תחשבו שאני אעבור לכם בשתיקה על הטייר. וטייר לבינו, וטייר. אל תראו אותם שהם כך, יעני פראי אדם. לא, וואלה, יש להם לב טהור, טהור. כמו ילדים, ילדים, כולנו ילדים. תסתכלו אותם, תסתכלו. אנשים טובים, אנשים פשוטים. לא עושים צרות לאף אחד. תאמינו לי, אנחנו לא דורשים הרבה מן החיים. מה אנחנו רוצים לסך הכל? קצת פרנסה, קצת. קצת נחת, קצת. קצת לחיות, קצת. אז מה עושה לנו העירייה? פרצלציה. רוצים לגלח לנו את השכונה שלנו. למה? אומרים, הזדקנה. קמטים על הקירות. רמטיזם בדלתות, המדרגות צולעות, והחלונות כבר לא רואים כל כך טוב. אז אולי הם צודקים, אבל אנחנו, לאן נלך? לאן נלך, אדון פיר? לאן? לא יודע לאן נלך, מר בבייב, אולי אנחנו בכלל לא נלך. בשביל זה אנחנו כאן אוספים את הכסף. ומה איתך, מר בבייב? אתה משתתף? בטח, אני משתתף. שילמו כולם? שילמו, שילמו. בשביל מה הכסף? בשביל קרן. אולי אנחנו ניקח עורך דין, נתייעץ, אולי יש לנו זכויות בחוק. חוק שמוק. צריך לשבור להם את הראש. צריך עורך דין. למה? למה, יא פרנסאווי? למה? למה לעורך דין יש ראש? אלוך יש תוכס. וואלה, אתה שלא תגיד לי תוכס, אה? ברבר. חכי, אל תגיד לי ברבר, יא בוז בוז. בוז בוז. מה אתם פה? מה אתם אומרים? שימה! אל תהיה שמה!
ערב טוב, רחל. הולכים? לא נשארים לאספה? אני לא יכולה, יש לי בית ספר ערב. רחל, אל תחזרי מאוחר. ב-10 אני אהיה בבית, אמא. רבותיי, בבקשה להתקרב. רבותיי, אני רוצה להתחיל באספה. אני מבקש את כולכם להתקרב. כל אחד לוקח כיסא. תופס מקום, כאן מסביב, בבקשה. רבותיי, בבקשה. אני פותח את האספה. בבקשה. אני לא מבין למה האספה למה. בואו נלך כולנו בעירייה, ינסה שם הפגנת רעב. אני עושה הפגנת רעב כל החיים. אני תמיד רעב. אדון פלמן, בצפון תל אביב לא היו באים ככה להרוס בתים. אל תעשה לי שוש. רבותיי, אני רוצה לפתוח את הישיבה. פרדון, דומנו פלדמן, מציעים לנו שיקון בתנאים נוחים, אולי כדאי שנחשוב על זה. כמה זה תנאים נוחים, אה? אם יתנו לנו דירה תמורת דירה, אהלן וסהלן. חנות תמורת חנות, סחתן. טוב, זה הם לא ייתנו. לא ייתנו, שילכו קיבינימט. רגע, אז אולי כדאי שנעשה שיפוצים. אפשר לקבל הלוואות בבנק. אתה בורז'ואה, אתה. אולי לך ייתנו, יא צ'וקונדור. תשתה דומיש, שתומי מיליונרי קקטי. כסף הולך לכסף. כמו דרק לדרק. ואני אומר, ניקח הלוואות, נקנה דירות בשיקון ונצא מהחור הזה. בשבילך אולי זה חור, בשבילנו זה בית, אדון גולש. אני לא אוהב שקוראים לי גולש. אתה מעלק. רבותיי, רבותיי. רבותיי, אני מבקש את ראשי המשפחות שלא שילמו עדיין לגשת הנה ולשלם את חלקם. רבותיי, אני מבקש את כולכם לשלם. אנחנו צריכים להרבה מאוד מאוד כסף. בבקשה לגשת הנה. ולא לשכוח, כל אחד משלם לפי מספר החדרים. הלו, הלו, איפה פה? הלו, פה לבא, פה ואום גלגיון. הנה זה חלקי, בבקשה, תרשום בגאיו. אני לא תרק מהלירות בפלמנט, אני אשלם בחודש הבא. שיקו, כמה נתת? 200 לירות. 200? למה 200? יא מג'נון. כל חדר 54 חדרים, 200 לירות. איך ארבע? יש לנו רק 3? והמרפסת שסגרנו? המרפסת. אפילו מיסים לעירייה לא משלמים בשבילה. את העירייה מצווה לרמות, אבל לא את השכנים. אה? מה, את אומרת מדם בטרפליי? משיקו. תודה רבה. דוד כהן, גם דירת שני. אז זה כל הכסף הזה, אדון פלדמן. יש מסיבה? אנחנו עושים מכל השכנים, אולי אנחנו נשפץ את הבתים, אולי אנחנו ניקח עורך דין. מה איתך? אתה לא נותן. הוא רק יודע איך לקחת. אתה מה יש לך? בכוח רוצה לקבל בקות. אני מבין שאתה לא נותן. אני את החלק שלי כבר נתתי. תשמע ממני, אדון פלדמן, זה הרבה כסף זה. תשמור שלא יקבל רגליים. היי גולש. שמעת דיבורים? עולם תחתון. צריך להיזהר מהם. גנבים. רבותיי, רבותיי, אנחנו צריכים להחליט מה אנחנו עושים. ללכת לשיקונים, או להישאר כאן ולעשות שיפוצים בבתים שלנו. אני אומר להישאר כאן. אני אומר לצאת לשיקונים. תוז'ו לקונטרס כמו השאר. נעשה הצבעה. דמוקרטיה או לא דמוקרטיה? בטח דמוקרטיה. מה זה דמוקרטיה? דמוקרטיה זה כל אחד עושה מה שהוא רוצה. זה טוב דמוקרטיה. דמוקרטיה מצביעים. רבותיי, מי בעד ללכת לשיקונים להרים את היד? עכשיו, מי בעד להישאר כאן ולעשות שיפוצים, להרים את היד? יש הקשוקה, תרים את היד או שאני שובר לך אותה. ארבעים ושמונה בעד שיקונים, 48 בעד שיפוצים. מה אנחנו עושים עכשיו? זה דמוקרטיה. הדמוקרטיה זה שוויון בין עני לבעל הון. אבל צריך עוד לברר מדוע יש שווים יותר. דמוקרטיה.
בבקשה, אל תגלה זאת לאישה, אל תערער את זה החוק באופן דמוקרטי, שתוק. אצלנו רוב, אך מי יושב אצלנו טוב? אשכנזים וזה לא צחוק, כי הם המציאו את החוק. שולט משטר וסדר בהחלט, לכל אדם שלא מבין, כאן מדברת הסגי. ששם יושב פקיד נחמד למי שהבא תמיד יאמר אולי כבוד תבוא מחר. יאנוש, מה אתה עושה כאן? אני מחכה לך. לי? בשביל מה? אני רוצה לדבר איתך. בסדר, אפשר לדבר בדרך הביתה. אולי נלך דרך שפת הים? יאנוש, מה אתה רוצה? אמרתי לך, אני רוצה לדבר איתך. אז תגיד כבר, מה אתה רוצה? את יודעת מה אני רוצה. יאנוש, אני אצעק, תפסיק להיות מגוחך. אני לא יכול לישון בלילה. לקח כדור. מה זה, בן אדם תרבותי מהונגריה? לוקח ככה בחורה בכוח? זה לא עניינך. תסתלק! הפחדת אותי מאוד. גולש. אני לא אוהב שקוראים לי גולש. אתה תתרגל. יאנוש, לך הביתה. אתה שמעת מה הגברת אמרה? אלא תלך. לכו לעזאזל. אני צריכה ללכת. שלום. תודה. אפשר ללוות אותך הביתה? דרך שפת הים? דרך שפת הים? אתה לא כל כך מחבב את יאנוש. בהחלט לא. הוא מביא לי עצבים. יש לו פרצוף שמתחנן למכות. ואתה מכה כל מי שמביא לך עצבים? כן. האדם צריך ללמוד לרסן את עצמו. בשביל מה? כי זה ההבדל בינינו לבין החיות. אני חיה?